Atom Bayon, ultimul pozocan. Sau pe zi, al Bayon mele pe cuvâi mai ucă. Acum o că lângă voi încă mai rofim pe dădim, avem cura să deze aia, mă le adesă smăcă. Așa, așa punim țăfona la rățot cu Finland, Estonia și Rusia. Au pe Rusia și avem mecanele. Rusia, זה אומר, לא רק רוסיה הלבנה, זה אומר גם מזרחית לאורל, זאת אומרת סיביר. חלקים אדירים אחרי זה אלה. מעבר לתנאים המיטיבים שקרו כאן, הגורים גם מגיבים לתנועות האקלים, לשינויי האקלים. אנחנו יודעים את זה גם באוכלוסיות המערביות במערב אירופה. חבר'ה כבר לא יורדים לאפריקה, מבלים בספרד ובדרום צרפת, שיש שם בסביבות 400,000 הגורים, חבר'ה שכבר לא חוצים את מצרי גיברלטר. אצלנו עוברים קצת יותר מ-100,000, וזה נראה שזה הולך...